חולף עם הרוח, כתבה ריקי זקן. אני לא מבטיח שמחר אתעורר אותו הדבר, אני לא בטוח שמחר האור על החושך יגבר. אני לא מבטיח שמחר העצב ייגמר וכולם יתעוררו טובים יותר. אני מבטיח שמחר אשאר חבר. מחר אהיה חזק יותר, אני מבטיח. אהיה אמיץ יותר, אם אצליח. אני לא מבטיח מחר שמש חמה ולא גשם קר. אני לא בטוח אזכור מחר את כל מה שעבר. אני לא מבטיח שאראה אותו הדבר. אני לא מבטיח לחזור אם נגמר. אני לא מבטיח שיהיו תשובות יותר משאלות. אני לא מבטיח שהשלום יגיע מחר ויביא סוף למלחמות. אני מבטיח שאתה יכול להצליח ולהיות האחד שבטוח שהכל חולף עם הרוח.